אני שאני למדתי על הרצל והרגשתי שמשהו בלימוד שלנו, של הרצל לא נכון. ואני שמעתי דרשה שלך, כאילו זה היה לי כמו בום. על הנה, שמעתי מישהו שמבין מה זה הרצל ומלמד אותי יותר מה זה הרצל. החיבור לרב שרקי טוען אותי ואת כל מי שקשור אליו בעוצמות כאלה שמאפשרות לך להעז, להוביל, ללכת, להיות מחובר לקודש, מבלי לפחד להביא אותו ולהוביל אותו בכל אחד מתחומי החיים. לומד מנורא ענווה, ובטח שכל, אני עוקב אחריו כל הזמן, יש בו ציונות, יש בו חוכמה אדירה. כולם מדברים על תורת הפרט, אולי על תורת הלאומיות הישראלית שלנו, אבל מה עם החזון האוניברסלי? אז הרב שרקי לא שכוח את החזון האוניברסלי, ואנחנו שותים בצמה את התורה המופלאה הזאת. ההבנה העמוקה שיש לרב שרקי לגבי המזרח התיכון, הופכת אותו לאדם אידיאלי לשבת עם אנשי המזרח התיכון, ולדבר איתם. השפה של הרב שרקי אפשרה לי לכונן הסברה נכונה ונאותה יותר עם דתות אחרות. ובוודאי כאשר אתה מתייחס לנקודת האמת שבכל דעה, בכל רעיון, אנשים מסוגלים להקשיב לך יותר. עד היום אני לא מצאתי אפילו רב אחד שהוא יותר מקורי, יותר חדשן ויותר רחב בתורה שלו מאשר הרב שרקי. תקוותי היא שהרב שרקי יתפוס מקום מרכזי יותר במפעל הציבורי לגבי האופן שבו צריך לראות את המזרח התיכון. הרב שרקי הוא מחשובי האינטלקטואלים בדור שלנו. אני חושב שהבשורה הגדולה שלו קודם כל היא עצם העוצמה האינטלקטואלית. יש מה לעשות בעולם. היהדות יש לה תוכנית, יש לתורה רלוונטיות לכל השאלות הגדולות המנסרות בחלל העולם. את התשובות אנחנו לקחנו על עצמנו לחפש ולתת. ברית עולם, הצד המעשי של תורתו של הרב שרקי, פונה לארץ ולחוצות. בעם ישראל, גולת הכותרת היא בית הספר הגבוה לחוכמת האמונה, שמעלה את הדיון האמוני לרובד האינטלקטואלי ורלוונטי בכל שכבות העם. אנחנו פותחים את המחזור השלישי, יש גם תוכניות לקבוצות יהודיות כמו משפטנים ועוד, ואנחנו מחפשים את מביא הקבע. בחוצות, אומות העולם פונים אלינו באלפיהם, מכל העולם, בהמון שפות, ומבקשים לחיות נכון כבני נוח על פי תורת משה. I pledge my allegiance to Hashem, God of Israel, creator and king of the universe, and to his Torah. I pledge my allegiance to Hashem, God of Israel, creator and king of the universe, and his Torah. הרב גם כתב שולחן ערוך שתורגם ל-15 שפות. ומצפים לתרגם אותו לשפות נוספות ולהגיע למצב שבו העולם כולו יכיר במלכות השם. שאיפתנו לגדול, להתעצם, להגדיל את מספר התלמידים בבית הספר, להגדיל את הפעילות בקרב בני נוח, להגדיל את הפצת דבר השם בתוך החברה הישראלית, לשנות את העולם. כל זאת בעזרתכם ובשותפותכם.